ברוך הבא גיל, תודה שחזרתם אלינו בשידור האולימפיאדה. תודה, עיניים טוב להיות כאן. היום אנחנו נציג לכם ספורט חדש, עלינו מחלוקת, משהו רציני. לאכול שאמרנו זה לא ספורט אולימפי. אוי גיל, אתה מתבלבל, אבל מדובר במשהו שמהנדסים יכולים לשלוט בו. רוצה לספר לנו? תודה. מדובר בענף שהגיע ישירות מלגי דייביס, והוא הקפיצה ההידראולית. יש הרבה ספורטי עבר מאוד מכובדים. דן כהן, אולמן. אוי גיל, גיל, עזוב, ברשותך להסביר לצופים בשפה פשוטה. הספורט הוא שילוב של נפילה חופשית וקפיצה לגובה. נוזל בנפילה חופשית ממיר אנרגיה פוטנציאלית לאנרגיה קינטית ונע במהירות אחידה עם חזית גל מעגלית. הדבר המעניין בספורט הוא שאחרי ריצה של מספר סנטימטרים, הנוזלים המוכשרים שלנו מזנקים וגם מורידים את מהירותם בזמן קצר מאוד, בצורה מתואמת ומעגלית. נשמע קשה, מרשים ובלתי אפשרי. איך קובעים מי מנצח? מה, מי שקפץ הכי גבוה? זה קצת יותר מורכב מזה. נגדיר נפח בקרה קבוע בזמן שאחד מגבולותיו הוא רדיוס הקפיצה. מנפח הבקרה נדרוש שימור מסה וגם שבקפיצה יהיה מעבר ממשטר אינרציאלי למשטר צמיגי. כאשר המים פוגעים בכיור מהירותם גבוהה וכאשר רדיוס התנועה גדל מהירותם קטנה ולא ניתן להתעלם מהצמיגות שבולמת את ההתקדמות האופקית, כך שהנוזל נדחק לכיוון האנכי. משימור המסה נקבל קשר בין הספיקה לגובה הקפיצה ומהגדרת מספר ריינולדס נקבל קשר בין H1 לבין המהירות. כשנחבר את שני התנאים נקבל נוסחה המקשרת בין רדיוס הקפיצה לבין הפרמטרים H1, H2 ו-Q שאותם נמדוד בניסוי. וואו, ואיפה כל הספורט הזה מתרחש? ספורט מאוד עממי, ניתן לשחק בו בסחרים, תעלות השקיה, שיטפונות, מאוד חזק בעוד ובעונת המונסונים. גיל, נראה לי שאתה מתבלבל, איפה התחרות שלנו היום? היום הנוזלים שלנו יתחרו בכיור. אוי, נוזלים באוזנייה שחסר צוות מודדים בכיור. בוא נלך למדוד בעצמנו. על מנת למדוד את הגובה, קיבלנו קליבר קרוב לכיור. הקליבר מחובר לרמקול קטן ומחובר לסוללה. הרמקול הקטן זז כאשר נסגר מעגל בין הקליבר לכיור, וכידוע, מים מוליכים, וכך נעזר למדוד את הגובה. יש. רואים את האינצ'ומטר. לפי הנוסחה שקיבלנו, מדדנו שלושה פרמטרים, H1, H2 ואת הספיקה. הכנסנו את כל הנתונים לאקסל על מנת שנוכל לנתח אותם בצורה פשוטה. או, אני רואה שהתוצאות מתחילות לזרום. רגע, אני לא מבין מי ניצח. בוא נראה את ההילוך החוזר. Just on the line. אני עדיין לא מבין. אמרת משהו על ריינולדס? מה אמרנו שריינולדס שווה 1? אני זוכר שריינולדס שווה 1. קודם שהשפעת הצמיגות והאינרציה היא מסדר גודל דומה, מה שאומר שאני רוצה להם לשחק תפקיד. נו, אבל זה לא מתאים. בוא נעלה סדר גודל לריינולדס שווה 10. 10? נו, אתה רואה שזה לא טוב. בוא ננסה 7. אוקיי, זה מתקרב. 4. וואו, זה נראה לי דווקא הכי מתאים שהיה לנו. למה בעצם? אנחנו מחפשים את המעבר ממשטר אינרציאלי למשטר צמיגי. במדידות שלנו יצא לנו שערך מתאים הוא 4, אבל באותה מידה זה היה יכול להיות 3 או 8 או אפילו 16. הבנתי. זה ריינולדס גדול מאחד, לא גדול מאחד. נכון. אם נתחשב גם בטעויות של צוות המודדים, הכי סביר שהטעות נעשתה במדידת הגובה לפני הקפיצה. אם ניקח פלוס מינוס 10%, נקבל תוצאות שקרובות לתיאוריה בצורה יפה. אין, תמיד התקשורת האלה יודעים לקחת פלוס מינוס ככה כדי שיראה יפה. טוב, זה מסכם את האירוע להיום. מה, נתראה ביאקו קפיצה מהחומות 28? ודאי.